بخاطر بقى بروخيم بخاطر بقى بروخيم مبدئيم لسיום מסכת בבא קמא. מסכת לא פשוטה בשביל, אני חושבת, רובנו. אז גם העיתוי וגם החומר לא פשוט, במיוחד עם כל מה שקרה מסביב. ואני רוצה לאחל לכולם מזל טוב על זה שסיימנו את המסכת. ולפחות יש לי קול לסיום, שזה נחמד, שזה חזר לי בדיוק בזמן. ואנחנו נקדיש את הלימוד שלנו הערב גם למען שלומם של החיילים, למען תושבי הדרום והצפון והארץ כולה, ולהחזרת השבויים בשלום, לעילוי נשמת הנופלים ולרפואה שלמה לכל הפצועים, ובמיוחד לעילוי נשמת אלו שבעלי הערב שנרצחו, שני אנשים. אוקיי, נתחיל את הערב עם מזמור תהילים וגם נסיים עם תפילות לחיילים, לפצועים ולשבויים. אז אני אקרא לרבנית חנה להוביל את התהילים. שיר למעלות, אשא עיני אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. הפעם נשאר לנו רק ממש קצת לומר ביחד. רציתי, לפני שנתחיל, רק לדבר קצת על המסכת כולה. בעצם למדנו את המסכת ולמדנו, התחלנו עם ארבעה אבות מזיקים, ועל כל מיני אנשים שעושים דברים לא כמו שצריך, וגם סיימנו עם הגנב, הגזלן, כל מיני אנשים שאולי אנחנו קצת יכולות להגיד, כן, אנחנו לא בדיוק מזהים איתם, כן? זה לא בדיוק החברה שבו אנחנו גרים, עם גזלנים, גנבים וכאלה. אבל כשאנחנו מגיעים לסוף המסכת, הייתה לי הרגשה שבעצם המסכת רוצה למשוך אותנו פנימה ולהגיד, רגע, לשים, כן, מראה על הפנים שלנו ולהגיד, כן, יכול לדבר במיוחד, אנחנו בחודש האחרון באמת מדברים הרבה על הגנב, הגזלן, ובעצם זה שם מראה לעיניים ואומר לנו, אנחנו גם לא יכולים להיות גנבים, אפילו בלי ממש לשים לב. כן, אנחנו יכולים להיות באיזשהו עסק עם מישהו, ולקחת טיפה יותר מדי, אני גזלן, כן, גזלנית. ואני הרגשתי שהמסכת רוצה למשוך אותנו פנימה, ואולי קצת כהקדמה לבא ומציע, שנמצא כל מיני מצבים יום-יום, שסכסוכים בין אנשים, שלאו דווקא מישהו עשה משהו רע, אבל כן, טוענים, זה שלי, זה שלי, זה שלי, והרגשתי שהמסכת ניסתה לסיים עם הנימה הזו. עכשיו, מה שלמדנו במיוחד בדף האחרון, זה הקריטריונים, המשנה התחילה עם קריטריונים. איך אנחנו יודעים שאנחנו נכנסים לעסק, אני מביאה משהו לבית אומן, שהוא יעשה משהו בשבילי, ואיך אני יודעת מה שייך לי, מה שייך להם, ויש כללים, המשנה אוהבת לתת כללים, זה על פי זה, זה על פי זה, כן, במקומות מסוימים זה ככה, אנשים בגליל, אז הם רגילות למכור דברים מסוימים, וזה בהסכמת הבעל, ויש כאלה שכן, במקומות אחרים זה דווקא בהסכמה, זה לא בהסכמה. הכל תלוי באיפה גרים, וזה במשנה, ואז אחר כך הגמרא,
מנסים לקבוע את הכללים. עכשיו, בהתחלה זה היה נראה מהמשנה, שוב אני חוזרת על הדברים בלי ממש לראות את הכל בפנים, אבל אפילו שלמדנו היום, אז דיברנו על זה שבהתחלה זה מדבר על המוחין שהכובס מוציא, וגם את ה... כן, יש חלקים של הצמר שאנחנו מצפים, ואז רש"י אומר שם, מבית צמר דבר מועט על ידי שטיפה, כאילו כשהוא שוטף את הזה, לפעמים יוצא דבר מועט, ובדרך כלל בעל הבית לא מקפיד, ואז רש"י אמר משהו מאוד מעניין, המקפיד לא הווה פדה, אם מישהו באמת כן הקפיד, זה לא נחשב. ובצג יש הערה שם שאומר שבגרסה בריך דווקא כתוב בגלל שבטלה דעתו אצל כל אדם. ובעצם יש כזה מושג שהחוק צריך לדון את כל אדם כאילו הם אותו דבר. ולמרות שאנחנו יודעים שאנשים שונים ומשונים וכאילו כל אחד משהו אחר, ובעצם העניין כאן עם הבטלה דעתו אצל כל אדם, אנחנו צריכים לקבוע במערכת משפטית כללים. וצריכים לדעת מי נכנס בפנים, מי בחוץ, כאילו, מה בדרך כלל נהוג לעשות. עכשיו, אנחנו נסיים את המסכת עם השורות האחרונות, מהמילים ואם היה עושה אצל וכולי, ועכשיו מביאים ברייתא, ונסיים עם הברייתא בדיון על הברייתא. תנו רבנן, מסתתי אבנים אין בהם משום גזע. כי מסתתי אבנים, אם אני מביאה לך אבנים ואת מסתתת אותם, הרי אם יש חומרים שנופלים בעצם, כן, מי שמסתת אבנים זה אין גזע, זה בסדר, יכול לקחת את זה. מפסקי אילנות, מי שגוזמי אילנות, מפסקי גפנים, מנקפך היגי, זה אלו שקוצצים את הקוצים, מנקשי זרעים ועודרי ירקות, זה בעצם אם הדברים צפופים מדי וצריכים להוציא, אוקיי? אז מוציאים חלק מהירקות, אז מה הדין לגבם, אוקיי? וזה משהו שפחות ראינו בדף האחרון, למרות שהיה קצת אזכור לעניין הזה. בזמן שבעל הבית מקפיד עליהם, יש בהם משום גזע. אם בעל הבית מקפיד עליהם, הרי אלו שלא. הכל תלוי ב... בואו נשאל את בעל הבית. אם בעל הבית מקפיד, לא מקפיד, כן? אז מצד אחד ראינו שבעצם יש כללים, ובטלה דעתו אצל כל אדם, מצד שני יש כמה דברים שאנחנו צריכים לראות ולהרגיש את השטח, כאילו מה בדיוק הבן אדם חושב. ואז אמר רב יהודה, קשוט וחזיז, זה דברים שבדרך כלל הבהמות אוכלים, וזה לא שווה הרבה כסף, זה לא משהו רציני, ויש כאלה שאומרים, מדובר שזה גם צמח באופן שאף אחד לא אפילו שתל את זה, אין בהם משום גזר, אז שוב אם הוא לוקח את זה, אין שום בעיה של גזר, באטרא דקפדא יש בהם משום גזל, אבל גם, מנסים להוסיף, אבל רגע, יש מקומות שכן מקפידים, ואמר רבינה, ומת מחסיה אטרא דקפדא, זה קצת מוזר לסיים את המסכת עם המשפט הזה, כאילו מת מחסיה זה מקום שידוע שאנשים מקפידים. אוקיי, אז בעצם מה שחשבתי לגבי ה... אילו שוב, מצד אחד הכללים די ברורים, יש קריטריונים, מה נחשב שבעל הבית מקפיד, מה נחשב שבעל הבית לא מקפיד, מה רוצה בחזרה, מה לא רוצה בחזרה, ושוב, אנחנו יכולים להיכנס לכל מיני סכסוכים עם אנשים, אפילו לא סכסוך, אבל אני יכולה לקחת משהו שפתאום אני הופכת לגזלנית. ולא רק זה, גם דיברנו בדף שאנחנו צריכים לדאוג שאני נכנסת לחנות ואולי מוכרים לי משהו גזול, כן? אני הולכת לקנות, זה דבר די בסיסי שכולנו עושים, וצריכים באמת לחשוב, כי מה למדנו אם כל האנשים האלו מקפידים, אז זה אומר שמי שיש לו את הדבר הזה אולי הוא בעצם מוכר לי דברים גזולים. וזה בעצם קצת מסוכן, כן? וזה קצת קשה לדעת מי ומה. ולכן הגמרא בעצם רצתה להגיד לנו, הנה כללים ברורים, יש לנו מערכת משפטית, במערכת משפטית אנחנו צריכים לעשות, כן, להניח הנחות מסוימות, באיזה מקום עושים ככה ובאיזה מקום עושים ככה ומה נהוג ומה זה, וכדי לקבוע כללים. אוקיי, בסדר. אבל אז חשבתי על הסיפור עם רבי יוחנן ורב כהנא, שלמדנו לפני שני דפים, בקי"ז, סיפור מאוד מעניין, ושם בעצם יש לנו משהו דומה. יש לנו מישהו שבא מבבל לארץ ישראל. יש לנו רבי יוחנן שהוא בארץ ישראל, יש לו תפיסות מסוימות שהבבליים הם בבליים, הם לא ארץ ישראלים. כן, כבר מההתחלה רואים, כן, ובאמצע השיחה אני לא אחזור על כל הסיפור וכל הפרטים, אבל הוא אומר, ראית מה הבבלי עשה, כן, ואיך הוא בייש אותי וזה, וכאילו איך הוא צחק עליי. ורבי יוחנן בא ועושה כל מיני הנחות, כאילו הוא רואה,
רב כהנא, קודם כל אומרים לו, הוא ישאל אותך המון שאלות, ואז רב כהנא שותק. עכשיו הוא לא יודע מה מאחורי זה שרב כהנא שותק, הוא לא יודע שרב כהנא אסור לו לשאול קושיות, כי כך אמרו לו, כן? אתה מגיע, אתה לא יכול. ובעצם הוא מתחיל להניח הנחות. אוקיי, אתה בא משם, אתה מנהל בצורה כזאת, אז בואו נניח, אתה בטח, כן, לא אדם חכם, וזורקים אותו לה, כן, לאחורה, ואתה בבלי, ואתה זה, ואז הגיע השיא של הסיפור, שבעצם יש לו משהו בשפתיים, איזשהו סדק, והוא אומר, רואים מהפרצוף שלך שכנראה אתה צוחק עליו. ובזה הוא גורם למיטתו של רב כהנא, כן? זה, זה, זה משהו שקורה כאן, והכל על בסיס הנחות שרבי יוחנן אומר בעצם, מזה אנחנו רואים איזה סוג בן אדם אתה, מזה אנחנו רואים איך אתה מנהל. וכל הסיפור הפוך על הפוך, כן? והוא לומד, כן, במקום שרב כהנא, כן, לא שואל שאלות, ואז פתאום, כן, הוא עולה למעלה, ורבי יוחנן יורד למטה, ממש יש כל התיאור. והוא מגיע לקבר, ואז הוא רק מכניסים אותו, כשהוא אומר, אני התלמיד ורב כהנא הרב, והכל מתהפך עד שמגיעים למשפט האחרון בסיפור, שהוא אומר, כל הזמן חשבתי שהתורה שלנו, עכשיו אני מבין שהתורה שלהם. ורבי יוחנן למד לקח מאוד חשוב מכל הסיפור הזה, שבעצם מה שאנחנו לומדים, שאולי במערכת משפטית אנחנו צריכים להניח הנחות, ואולי לפעמים הנחות כלילות כאלו, ואנחנו צריכים, כן, מערכת משפטית חייבת לעבור. מצד אחד המסכת מסיימת עם זה שלא תמיד זה עובד פרפקט, כן? לפעמים דברים לא מסתדרים, ולפעמים יש אלה שכן מקפידים והם לא בדיוק, כן? ולפעמים צריכים לשנות טיפה, אבל במערכת משפטית כך עושים. אבל במערכת בין אישית וחברתית, אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אנחנו לא יכולים להניח הנחות ולהסתכל בבן אדם ולהגיד, אנחנו יודעים, כן, זה סוג בן אדם שכזה, וזה סוג בן אדם שכזה. ואולי גם בגלל זה, הגמרא מסיימת עם זה שאנחנו גם יכולים לגנוב. כאילו, אל תחשבו שאתם, שרק הגזלנים גונבים, כן, ורק אנשים רשעים. כאילו, כולנו אותו דבר, וכולנו בעצם, אי אפשר להניח שום הנחות לגבי מי ומה, ואני חושבת שאין מסר יותר מתאים לימים אלו של המסר הזה, שלגבי לא להסתכל לאנשים מבחוץ ולהגיד, אנחנו יודעים כל מה שהבן אדם הזה מסמל, וזה יכול יכול אולי לחזק אותנו בימים אלו. אוקיי, עם זה אנחנו נסיים את המסכת ונגיד את ההדרן. כך הדרן הלך הגוזה בתרה וסליק על המסכת אבא קמא. אני אעלה עכשיו. שנייה. כן, זה לא? כן? לא. כן? אוקיי. יופי. אוקיי, אז רוצו לעמוד, אפשר לעמוד. נגיד ביחד את ההדרן. הדרן הלך מסכת בבא קמא בהדרה חלן. דעתן הלך מסכת בבא קמא בדעתה חלן. ונית נשם מנח מסכת בבא קמא ולתית נשם מנן, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת בבא קמא בהדרה חלן, דעתן הלך מסכת בבא קמא בדעתה חלן, ונית נשם מנח מסכת בבא קמא ולתית נשם מנן, לא בעלמא הדין ולא בעלמא דעתי. הדרן הלך מסכת בבא קמא בהדרה חלן, דעתן הלך מסכת בבא קמא בדעתה חלן, ונית נשם מנח מסכת בבא קמא ולתית נשם מנן, לא בעל מהדין ולא בעל מדעתי. יהי רצון בפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתהא תורתך אומנותינו בעולם הזה, ותאמנו לעולם הבא. חנינא בר פפא, רמי בר פפא, נחמן בר פפא, אחי בר פפא, אבא בר פפא, רחמן בר פפא, רחיש בר פפא, סורקה בר פפא, עדה בר פפא, דרו בר פפא. הערב נא אדוני אלוהינו את דברי תורתך ופינו ופיביות עמך בית ישראל, נהיה אנחנו כולנו צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך לשמה. מאוהבי תחכמני מצוותיך כי לעולם היא לי. יהי ליבי תמיד בחוקיך למען לא אבוש, מעולם לא אשכח פקודיך כי בם פייתני, ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, אמן, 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 סלע ועד. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לסיים מסכת בבא קמא, כן תעזרני להתחיל מסכתות וספרים אחרים ולסיימם, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה.
וזכות כל התנאים והמוראים ותלמידי חכמים יעמוד לנו ולזרענו שלא תמוש התורה מפינו ומפי זרענו עד עולם. כי הם באנו בהדרכך תנחה אותך, שוכבך תשמור עליך, וכיסותה היא תשיחך. כי בי יבוא ימיך ויוסיפו לך שנות חיים, אורך ימים בימינה, בשמאלה, עושר וכבוד, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אשר כוח לכוחם. עם זה אנחנו נתחיל את ההתחלה של מסכת בבא מציע. מי שעדיין לא הקשיבה, יש את השיעור של דוקטור איילת ליבסון הופמן, שנותנת הקדמות מעולות למסכתות, מאוד יעזור ככניסה לתוך המסכת. אנחנו נאמר ממש את תחילת המשנה הראשונה. ושניים אוחזים בטלית. זה אומר אני מצטיה, וזה אומר אני מצטיה. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי. נשאיר אתכם בשאלה האם זה שני מקרים שונים או מקרה אחד. צריכים לעבור לשיעור מחר כדי לדעת. אז שניים אנחנו מכירים, כן, הרבה אנשים, כן, שמעו על המפילים לא לומדות מראה, אז יש שני אנשים שאוחזים בטלית, כן, נראה את החשיבות של זה שהם אוחזים ממש בטלית, ומתחיל סכסוך בין שני אנשים, אנחנו כבר מרגישים שזה קצת שונה מבבא קמא, יש לנו משהו קצת אחר, שפתאום זה לא שיש ניזק ומזיק, אלא יש שני אנשים כאילו הם שווים, והם רבים, לא בטוח אם הם שווים, יכול להיות שאחד גונב, לא ידוע. ואנחנו בעצם אומרים, זה ישבה שאין לו בה פחות מחציה, וזה ישבה שאין לו פחות מחציה, ויחלוקו. אז עושים שני דברים. מחלקים את זה לחצי, אוקיי? אם זה לא טוב לחתוך את זה לחצי, כי אז זה לא שווה כלום לאף אחד, אז מוכרים וכל אחד מקבל חצי מהשווי, וגם צריכים לשווה. וזו גם שאלה שאנחנו נשאל בשיעור, למה בדיוק צריכים לשווה? אוקיי? כל אחד צריך לשווה של לפחות חצי מזה שייך להם, ואם הם עושים את זה, אז מחלקים את זה בחצי. הרבה מזה אנחנו נאמר בהמשך, גם לא רק מחר, בדפים הבאים. והרבה ממה שנאמר במסכת בבא קמא זה דיני ספקות אלו, סליחה, בבא מציע. זה בעצם סכסוכים בין אנשים, אוקיי? טוב, זה הקדמה ממש קצרה, מחר יותר, וגם בשיעור של דוקטור איילת הופמן ליבסון, מאוד מומלץ. אני עכשיו אשמח להציג את הרבנית חנה דרייפוס, שכבר איתנו בהמון דברים, גם מלמדת שיעור שבועי של גפת, שאנחנו נחזור לזה בעזרת השם, ובפעם לקחנו קצת הפסקה, בעזרת השם בבבא מציע יהיה תור שבועי של גפת, אז אם טרם הקשבתם, כדאי להתחיל. וראש ישיבת רישה, שזה המקום מעולה, שזכיתי ששלוש מהבנות שלי למדו שם, ואנחנו ממש נשמח לשמוע על ערב. טוב, אז ערב טוב, אני גם שמחה להיות פה. אני לא יודעת מה הרבי חושב, האם בסוף בבא קמא בכלל עושים סיום, זה עוד לא סיום שהמסכת היא מסכת נזיקין, יש עוד כמה מאות, כמעט 200 דף עד ש... יותר, נכון? כמה בבא בתרא זה הכי ארוך. בבא מציע, בבא בדיוק אותם. טוב, בכל אופן, לעשות סיום היום. אז רציתי ככה להתבונן ביחד באיזושהי סוגיה שאני חושבת שהיא פותחת מחשבות ככה ברוח הימים האלה, אבל לפני, סיפרתי בדרך לכאן לרבנית מישל איזשהו אירוע שהיה לי לפני שבועיים בבית, אז זה שם החיוך והלראות איך מסכת בבא קמא מתיישמת במציאות, אז אני אספר אותו גם כאן. אתם ברעננה, לנו בבית, אני גרה במקום אחר, יש כבשים ועיזים. ולפני שבועיים, קצת לפני שבת, הבן שלי נכנס הביתה, וצעק דוד, בן זוג שלי, בוא מהר החוצה, קיצור יצא החוצה, איזשהו כלב נכנס לנו לחלקה, ודוד תפס אותו, כאילו נותן ביס באחד הגדיים הקטנים. אז מהר הוא תפס את ה... שחרר אותו, והיינו צריכים להזמין וטרינר, זה היה לנו כמה מאות שקלים. ואז הילדים שלי אמרו, טוב, הולכים לדין תורה. עכשיו, אם רגע תגלגלו את הפרקים הראשונים של המסכת, מה השאלות שנידונות, אז רק כדי, אני אעשה את זה בכל רם, כדי שנעבור כבר. בקיצור, אז בואו נעשה רגע לחשוב. אז כשכלב נושך גדי, אז קודם כל צריך להתלבט אם זה שן או קרן, נכון? כלומר, מצד אחד זה קורה בשיניים, מצד שני, יש כאן פעולה שהנושא שלה זה לא הנאה של אכילה, אלא משהו אחר.
יש, לא יודעת אם למדתם, אבל תוספות חשוב בדף ט"ז, י"ז, משהו כזה, שמדבר על נשיכה של נחש, שהיא כן קוראת לא אכילה, אבל היא כן הנאה. אז מה מגדיר שן בדיוק? מגדיר שן אכילה או מגדיר שן הנאה? ברור שמה שמגדיר קרן, בסדר? בסדר? זה דבר שאדם, שהבעל חיים עושה כדי לתקוף. מה בדיוק הכלב הזה עשה, אם זה שן או קרן? כמובן שזה נורא חשוב. כיוון שאם זה שן, אז הם משלמים נזק שלם, ואם זה קרן, אז משלמים רק חצי נזק, נכון? כי זה רק הפעם הראשונה שזה לפחות קרה אצלנו. לא עבר תהליך של ההעדה. אז זו שאלה ראשונה שצריך לשאול. אחרי זה צריך לשאול, כן, אז דבר ראשון, האם זה שן או האם זה רגל? דבר שני, אם נגדיר שזה קרן, אז קרן ברשות הניזק, יש לנו שיטת רבי טרפון, שמשלמים בכל אופן נזק שלם. זה קרה בתוך הרשות שלנו. כלומר, הכלב נכנס לתוך הבית שלנו, אז כן נזק שלם, למרות שזה קרן. שאלה נוספת. שאלה נוספת, מי שזוכרת בדף ט"ו עמוד ב' כמדומני, הגמרא ממש מספרת על כלבא דאכל אמרי, זוכרות? אי שם. ממש מדברת על כלב שאוכל כבשים, והיא אומרת, זה נזק משונה. כלומר, יכול להיות שזה אוכל, אבל זה לא האוכל הסטנדרטי. כיוון שזה האוכל הסטנדרטי, אי אפשר לדון את זה כשן, אלא צריך לדון את זה כמשונה, משהו אחר, סוגיה עיונית מאוד מאוד מעניינת. אז זו עוד שאלה שנשאלת כאן. ומה שהילדים שלי עשו, זה תפסו את הכלב, ואמרו לבעל הכלב, אנחנו לא מוכנים לשחרר את הכלב, עד שלא תשלם לנו עוד כמה שהווטרינר עלה. שזה מכניס אותנו לעוד סוגיה שיש לנו גם שם בסוף פרק ראשון בבבא קמא, לגבי תפיסה, כן? שכשאדם תופס גם כנסות שאנחנו לא דנים בהן, סוגיה שעוד רגע נראית ההקדמה שלה, שאומנם לא דנים בבבל כנסות, וגם היום בארץ ישראל כי אין לנו בית דין סמוך, אבל בכל זאת, אם אדם תופס את הכסף שמגיע לו, אז זה כבר דין אחר, כן? בית הדין לא מחייב אדם לשלם קנס, האם הוא צריך לשלם כדי לצאת אל השמיים? עוד סוגיה. אבל אם אני בתור הניזק תפסתי את הכסף, או מדייק שם רבנו תם, לא תפסתי את הכסף, אבל תפסתי את המזיק, שזה ממש היה הסיפור שלנו, כן? תפסנו את הכלב ששווה לבעלים כמה אלפי שקלים, אז רבנו תם אומר, היא תפס, לא מפקיד לנו מיני דווקא במזיק. אז כן, יש כאן לפחות ארבע שאלות עיוניות מתוך המסכת, כן, איך לדון נשיכה כשן, או כקרן, איך לדון קרן ברשות הניזק, איך לדון אכילה משונה, האם זה משונה או לא משונה, ואיך לדון תפיסה בימינו, אז אני חושב החיוך או הניסיון להפוך את המסכת הזאת להקשה, כן, הרי הרבנית מישל אמרה קודם, שאנחנו לקראת מסכת בבא מציעא, שהיא מסכת שעוסקת בסכסוכים, אבל כבר לא סכסוכים שיש בהם רע וטוב, אלא סכסוכים שהם מסוג אחר, כן, דברים שיש לכל אדם בדיני עבודה, או בדיני חוזים, או בדיני שומרים, או בדיני מציאות, בדיני טענות, מה שנקרא העולם של טוען וניתן, זה בעצם המאפיין של העולם של מסכת בבא מציעא, וזה לא, זה לא רע וטוב. אבל המסכת הזאת שעוסקת ברעים וטובים, אנחנו חיים בעולם שיש רעים ויש טובים, אז סיפור ממש הלכה למעשה, סוף הסיפור הלכו לדין תורה, והרב פסק שאם הבעלים, בעל הכלב רוצה לקבל אותו, אז הוא צריך לשלם את הווטרינר, ולכן זה מה שקרה. טוב, אז עד כאן אקטואליה. אז מה חשבתי שככה נראה ביחד? אחת השאלות שככה אנחנו עסוקים בהן עכשיו, הציבוריות הישראלית, שהסוגיה, אני חושבת, מפורסם, נמצאת במסכת גיטין, זה שאלת פדיון שבויים, והאמירה הלא פשוטה, הנוקבת של המשנה, בתוך פרק תיקון עולם במסכת גיטין, שאין פודים שבויים יותר מקדד ימיהם. נכון, האמירה הזאת היא נוקבת וקשה גם ברמה המעשית, זאת אומרת, אדם שיש לו שבוי, אומרים לו, יש מגבלה כספית, לשאלה בכמה אפשר, בכמה, גם אם אתה מיליונר ועשיר מאוד, בכמה אתה יכול לשחרר את השבוי שלך. אבל כמובן זה גם שואל שאלה מוסרית או ככה אתית הרבה יותר עמוקה, מה זה בכלל המושג הזה יותר מקדד ימיו? מה, לבן אדם יש ערך כלכלי? כאילו מה זה, כל הצורת חשיבה שהמשנה שם אומרת שאי אפשר לפדות שבויים יותר מקדד ימיהם, בעצם מניחה שיש לאדם ערך שאפשר כן, להעריך אותו או לשום אותו בכסף. וזאת הנחה מאוד קשה, אני חושבת, לחשיבה האנושית, בדרך כלל החשיבה האנושית המודרנית, כן, ההומנית. והסוגיה הזאת היא באמת סוגיה של מסכת גיטין, אבל האמת שלסוגיה הזאת יש הדהוד מאוד משמעותי בתוך המסכת שלנו, בתוך פרק שמיני של מסכת בבא קמא. נזכיר לעצמנו שמסכת בבא קמא בעצם יש בה שני חלקים, ששת הפרקים הראשונים עוסקים בנזקי ממון, ונכון, שלושת הפרקים האחרונים עוסקים בנזקים שקשורים לנזקי אדם,
פרק שביעי ותשיעי עוסקים בגזלן בגדול, וזו שאלה טובה בעריכת המשנה, למה פרק שמיני חותך שם באמצע את פרק שביעי ותשיעי, שהם על פניו ממש המשך באותו נושא. אבל פרק שמיני שנמצא שם באמצע הוא פרק שעוסק בדיני החובל. ובדיני החובל אנחנו שוב נכנסות לתוך השאלה הזאת, שכאמור ההדהוד המרכזי שלה, המוכר המפורסם, הוא במסכת גיטין, בדף, לא זוכר, נ"ד נ"ה נראה לי, בסוגיית פדיון שבויים. אבל בעצם שאלת הדמים שהאדם שווה מקבלת משקל הרבה יותר חזק בתוך כל פרק החובל. כי פרק החובל, ננסח את זה אולי ככה, זה אני חושבת הדוגמה הכי חריפה וחדה לפערים שיש לנו בין תורה שבכתב לתורה שבעל פה, נכון? יש לנו הרבה פערים. שמור את יום השבת לקדשו, איך מהפסוק הזה הגענו לנתת אבות מלאכה, זה נכון? כל מיני שאלות שהרבה מהאופן שבו החיים הדתיים ההלכתיים שלנו נראים, ואיך שהשולחן ערוך נראה, זה לא בדיוק תמיד ברור. צריך להתאמץ מאוד כדי לבנות גשר בין השולחן ערוך לבין חמישה חומשי תורה. אז באמת יש שם עבודה יצירה, כאילו, מה היחס בין תורה שבעל פה לבין תורה שבכתב. אבל אם בדרך כלל השאלה זה איך הגענו ממילה אחת שמור ללמדת אבות מלאכה, פה היחס הוא הרבה יותר קשה, נכון? כי זה ממש ההפך. התורה אומרת לנו עין תחת עין, כלומר באה ומספר את הדינו של החובל כאדם שחובל באדם אחר, כלומר פוגע באיבריו, מה שהגמרא תגדיר איברים שאינם חוזרים, כלומר פציעה שהיא לא, שאין ממנה סוג של טוטולוסט, לא מוות, אבל כן שהאיבר עצמו הולך לאיבוד. והתורה אומרת בצורה מאוד פשוטה שהעונש של אדם כזה הוא עין תחת עין, שן תחת שן, רגל תחת רגל, נכון? והתורה מכבירה לתת הרבה דוגמאות, וכדי להסביר לנו שזה מתכוונת, שכשאדם מוציא עין, מה שצריך לעשות זה להוציא לו עין. כשאדם מוציא רגל, מה שעושים זה מוציאים לו רגל. ופתאום אנחנו מופתעות לפתוח את המשנה, כן? מי שפעם ראשונה לומדת תורה, אז, ולא מכירה את זה, אז לומד פרשת משפטים. וקוראת מה שכתוב, ואז, או פרשת אמור, ואז פותחת את המשניות של פרק שמיני בבבא קמא, וכאילו מופתעת לגלות שמה שהמשנה אומרת זה החובל בחברו, חייב עליו משום חמישה דברים, בנזק, בצער, בריפוי, בשבט ובושת. וזה באמת פלא, זאת אומרת, זה שוב, זה לא פער במובן של יש כאן הרחבה לא ברורה, איך מילה בתורה הפכה להיות סעיפים שלמים בשולחן ערוך, זה ממש הפך, נכון? מה שכתוב בתורה זה מה שחז"ל יקראו לו עוד רגע ממש, עין תחת עין ממש, ופתאום כשאנחנו מגיעים לעולם של ספרות חז"ל, של ההלכה, אנחנו מגלים שהדבר הזה הופך להיות ממון. עכשיו שוב, אם אני מהדהדת את זה למה שאמרתי קודם, בעצם, ועוד רגע נראה את זה מתוך הסוגיה עצמה, אני חושבת שהשאלה הזאת של כדי דמיו, כן, השאלה שהאם לחיי אדם, לאיברים של אדם, יש ערך כלכלי, האם אפשר בכלל לדבר במושגים כספיים כלכליים על חיים של אדם ועל הגוף שלנו, זה בעצם השאלה הנוקבת מעבר לשאלת הפרשנות, או שאלת היחסים שבין תורה שבכתב לבין תורה שבעל פה, איך הממש הזה הפך להיות ממון, יש כאן גם שאלה מוסרית, כן? זה לא רק שאלה פרשנית, אלא גם שאלה מוסרית, שבעצם היא אותה שאלה שניסחתי מהמשנה בגיטין, איך יכול להיות שפתאום חיים של אדם, גוף של אדם, איברים של אדם, הופכים להיות שווה ממון. כשכמובן, כן, אם נחשוב עין תחת עין, לוקחים לי את העיניים שלי, אז איך אפשר לאמוד את זה בכלל? מה, אני לא אראה את הילדים שלי יותר, לא אראה את העולם, לא אראה את הבית היפה הזה, לא אוכל לקרוא, זה בכלל לא משהו שאפשר לאמוד אותו בערך כלכלי, זה ברור שזה משהו שהוא בסדר אחר לגמרי. ופתאום אנחנו מגיעים למשנה, ואנחנו מגלות כאמור את העולם הזה. אז אני רוצה שככה, כמה, 10 דקות, 4 שעה יש לנו משהו כזה, נכון? ננסה ככה לראות ביחד את סוגיית הפתיחה של פרק החובל, שלמדתם אותה לפני 20 ימים, נכון, משהו כזה, אז אני מקווה שהראש עוד זוכר. ושוב, נראה אותה מלמעלה, לא, כמובן, לא נתעמק עכשיו בהכל, אבל נדמה לי שננסה להקשיב למה שהגמרא כאן עושה, יש כאן תמונה מאוד מאוד מעניינת על מה חז"ל אומרים, גם על המהפכה הזאת, שהממש הפך להיות ממון, גם ברמה הפרשנית וגם ברמה האתית. שוב, ניסחתי כאן שתי שאלות. השאלה הפרשנית, איך יכול להיות שקוראים את התורה וכתוב שם ממש ופתאום זה הופך להיות ממון? והשאלה האתית, מה בעצם הפרשנות הזאת מחזיקה בתוכה ביחס לשאלה מי הוא אדם והאם אפשר להעריך את הדמים שלו? אז בואו נראה ביחד.
טוב, אז המשנה כאמור אומרת, החובל בחברו חייב לך משום חמישה דברים, בנזק, בצער, בריפוי, בשבט ובבושת. טוב, אז נזק, זה, בעצם זה הנזק הבסיסי, צער זה הכאב, שאגב זה מאוד, גם הצער וגם הבושת זה דבר מאוד מיוחד, שחז"ל בעצם כבר, מה זה חז"ל? שהקדוש ברוך הוא כבר בתורה בעצם מתייחס לחלק מהנזק שנגרם לאדם, גם בהיבטים הנפשיים של בושת וגם בהיבטים הפסאודו נפשיים של צער, נכון? צער זה הכאב, וריפוי ושבט, שזה הדברים היותר פשוטים, כן? זה גם עוד שאלה, שבעצם גרמה בנזקין פטור, איך יכול להיות שריפוי ושבט זה סוג של גרמה, נכון? כי זה שעכשיו אני צריכה לשלם לרופא, זה לא משהו שהמזיק עשה לי באופן ישיר, וזה שעכשיו אני לא הולכת לעבודה ומפסידה ימי עבודה, זה גם כן לא נזק ישיר שהוא עשה לי, אז זה סוגי, זה, כשלומדים עיון, אז זה שאלות שצריך לעסוק בהן בפרק החובל, אבל אנחנו, בואו נתקדם. אז הגמרא מתחילה ממש עם הזעקה הזאת שזעקתי אותה קודם, המים, אני צריך עדיין, אמר רחמנה, האם המים ממש, נכון? אני אומרת בחיוך, זה מצחיק שהקדוש ברוך הוא כאן קוראים רחמנה, נכון? הקדוש ברוך הוא בעל הרחמים אמר ממש. חז"ל אמרו עין תחת ממון. אז לא יודעת, כאילו צריך לחשוב, האם הרחמים זה דווקא להוציא עיניים, או רחמים זה לא להוציא עיניים, זה עוד רגע ננסה לחשוב ביחד, אבל הגמרא, מה שמעניין כאן, שהיא לא מתעלמת מהשאלה הזאת. כלומר, המקום שבו יש פער בין תורה שבכתב ובין תורה שבעל פה, הרבה פעמים כש... לא יודעת מה, כשהנפש שואלת את זה, או ילדים שואלים את זה, תלמידים שואלים את זה, זה כאילו מקום כזה שישר סוגרים את ה... שמים פלסטר. ואנחנו רואים שהגמרא לא מפחדת, ושואלת את השאלה על השולחן. האמת, משנה מוזרה, כי כשאני פותחת את התורה, מה שהקדוש ברוך הוא אמר, רחמנא אמר זה שמוציאים עין, שמי שמוציא עין, מגיע שיוציאו לו עין. איך יכול להיות שאני פותחת את המשנה, ופתאום מה שכתוב כאן זה משהו אחר לגמרי, שחייב לשלם כסף. עכשיו שוב, השאלה הזאת היא שאלה, כמו שעוד רגע נראה, היא באמת גם שאלה אתית. נראה אחר כך בלבינה שאומר, נורא מוזר, כי בעצם מיליונרים, מה אכפת להם להוציא עיניים, נכון? המעבר הזה לכסף, הוא עושה כל מיני דברים ברמה האתית, הוא אומר לערך של עין יש, לעין יש ערך כלכלי, והוא אומר, האמת שמי שאין לו בעיה כלכלית, אז יכול להיות ששברת, תשלם, בסדר, אני יכול לעשות שקלול, מה המחיר, ומסתכל בתפריט כמה זה עולה, והכל בסדר. אומרת הגמרא, לא סלקא דעתך. לא יכול להיות. כלומר, כשאני קוראת את התורה, אף על פי שהקדוש ברוך הוא אמר עין תחת עין, לא יכול להיות לא יכול להיות שההלכה תלך עם מה שכתוב בתורה, חייבים להבין שהחובל בחברו חייב עליו משום חמישה דברים. עכשיו רגע נעשה זום אאוט, טוב, בגלל שכבר למדתם את הדפים, ואני אגיד רגע מלמעלה מה יש כאן, ואז נראה כמה דוגמאות. מה שקורה כאן במהלך הגמרא, זה הגמרא מביאה 10 הוכחות, בשביל לשכנע אותי שהמשנה צודקת. כלומר, שהחובל בחברו חייב עליו משום חמישה דברים, כלומר, תשלום, אולי תשלום כבד, אבל תשלום כספי של חמישה דברים, בשונה, בניגוד למה שחשבתי שרחמנא אמר, אי ממש. בסדר? אז השאלה היא שאלה נוקבת, והשאלה הנוקבת לא נגמרת בשורה אחת, אלא זה ממש שני עמודים, כן? זה עמוד ב' ועמוד א', ב' עמוד ב', ג' עמוד א', נראה לי, נכון? נראה לי ככה, בתחילת פרק שמיני, שבזה הגמרא עסוקה, וכאמור מביאה 10 הוכחות. עכשיו, את השתי ההוכחות הראשונות הורדתי כאן בגלל שהן מורכבות טיפה לחזור אליהן עכשיו בתוך הפורום הזה, וגם לא נראה את הכל ביחד, אבל בואו נראה דוגמה, בסדר? נראה 4 דוגמאות, בזריזות. נאמר 3, 4, 5, 6. אני אעשה את זה לפני. עדיף שאני אקרא מכאן? אוקיי. אומר תניא רבי דוסתאי, וכאמור קפצתי על 1-2, תעשו אחרי זה השלמה, אני אגיד משפט אחד אחרי זה על 1-2 בשקט, לא בשקט בכל הבלי, מלמעלה. תניא, רבי דוסתאי בן יהודה אומר, עין תחת עין ממון. אתה אומר ממון, או אינו אלא עין ממש. זו צורה שמדרשי הלכה, זה שבהתחלה הם אומרים את המסקנה, ואחרי זה שואלים שאלה ומוכיחים אותה. אז כן, דבר ראשון תדע, עין תחת עין זה ממון. ועכשיו שואלים, אתה אומר ממון, אינו אלא עין ממש. מאיפה אני אוכיח לך שהעין, עין תחת עין זה ממון ולא ממש? אמרת, הרי שהייתה עינו של זה גדולה, ועינו של זה קטנה, איך אני קורא בעין תחת עין? כלומר, בא רבי דוסתאי בן יהודה ואומר דבר כזה, אם נחשוב שעין תחת עין זה ממש, יצא לנו ענישה לא מידתית. יכול לצאת ענישה לא מידתית, למה? כי יכול להיות שיש אדם שהעין שלו גדולה קטנה, אני חושבת שלא הכוונה פיזית גדולה קטנה, אלא נאמר, אני יש לי מספר 12 בעיניים, אז העיניים שלי גרועות גם ככה, ולך יש עיניים טובות כנראה, אז אם אני מוציאה לך עין, אז אני הוצאתי עין 6-6,
ומה שעושים לי זה מוציאים מעין פחות מ-6, מוציאים מעין מספר 12. אז זה לא מידתי, כלומר האמת שמגיע לי עונש הרבה יותר חמור. ואם זה הפוך, אז מגיע לי עונש פחות חמור, נכון? אז זו הוכחה שבאה ואומרת, האמת שכשאני קוראת את התורה, זה נכון, כתוב כאן עין תחת עין, אבל כשאני מנסה רגע להפעיל את הסברה ואת הראש המשפטי שלי, ולהפעיל את עיקרון המידתיות או השוויון בפני החוק, שהוא חייב לעמוד כקריטריונים במסגרת הענישה, לא יכול להיות שנגיד ממש, כי ממש יכול לייצר עולם שבו אין מידתיות נכונה, אין התאמה, אין מתאם בין מה עשיתי לבין מה אני חוטפת. טוב, לא יודעת אם זו הוכחה משכנעת, אבל הוכחה בסדר. והגמרא לא נקרא עכשיו, אבל מה שיש כאן באמצע, הגמרא דוחה את ההוכחה הזאת, זורקת אותה מכל המדרגות. נתקדם לארבע. תניא אידך. רבי שמעון בן יוחאי אומר, עין תחת עין ממון. ושוב, מה שכתוב שם נראה לי בשלוש נקודות, אתה אומר ממון, אני אומר עין ממש, הרי שהיה סומה וסימה, כיתה וכיתה, חיגר וחיגר, איך אני מקיים בזה עין תחת עין, והתורה אמרה, משפט אחד יהיה לכם משפט השווה לכולכם. אז שוב בא רבי שמעון בן יוחאי ואומר, אם אני אלך עם העין תחת עין ממש, שוב יצא לי עיקרון של ענישה לא שוויונית. למה? כי אם יש לי מישהו שאין לו עיניים, אז הוא יכול להוציא עיניים לכל העולם, כי לעולם מה לא נוכל לעשות? להפעיל אותה ענישה של עין תחת עין, נכון? הוא יוציא עין, לא יכול להוציא לו עין. החיגר שמוציא רגליים למישהו, לא יכול להוציא לו רגל, נכון? אז מה מאפיין, אם ככה ננסח, מה מאפיין את שתי ההוכחות האלה? ששתיהן באות ואומרות, אני קוראת את הפסוק, אתה צודק, שאלת הגמרא צודקת, או שאלת חנה צודקת. האמת שבתורה כתוב עין תחת עין ממש. אבל אני עכשיו כמשפטן, שמנסה לקחת את העיקרון של התורה, ולהושיב אותו בתוך ספר החוקים. ואני יודע שספר החוקים, אני יודעת שספר החוקים, הוא צריך לעמוד בעיקרון של משפט אחד יהיה לכם משפט השווה לכולכם, או עיקרון השוויון בפני החוק, זה צריך להיות בהתאמה, וצריך להיות ענישה שוויונית. אני מבינה שלא יכול להיות, אי אפשר לעשות עין תחת עין, כי אחרת עשויים להיות מקרים חריגים שבהם הענישה תהיה לא בלתי אפשרית, כן, הרי שהיה סומה וסימן, או תהיה לא מידתית עם עין גדולה, עין קטנה. גם את ההוכחה הזאת, הגמרא מעיפה מכל המדרגות. אחר כך מגיעות שתי הוכחות מסגנון אחר לגמרי. דבר רבי ישמעאל תנא, אמר קרא, כן נתן בו, זה סוף פרשת אמור, ואין נתינה אלא ממון. מה עושה כאן רבי ישמעאל? רבי ישמעאל, אני קורא עכשיו את הפסוק, וכתוב כאן, כן נתן בו. המילה נתן בלקסיקון התורני שלי, בלקסיקון המקראי שלי, לתת, זה לא לתת בוקס, אלא לתת, זה לתת כסף. ולכן אם כתוב כאן, כן נתן בו, לא זוכרת את תחילת הפסוק, כנראה שאין לי אפשרות, אלא מתוך פרשנות של הפסוק עצמו, אלא להגיע למסקנה שהכוונה היא כאן, לעין תחת עין ממון, ולא ממש. כי אחרת, מה זה, איך אפשר לתת עין, לא נותנים עין, לתת כסף. המאפיין של ההוכחה הזאת, זה שהיא, נכון שפגשתם פעם כבר את המושגים האלה בגמרות, יש הוכחות של קרא והוכחות של סברה, נכון? שתי ההוכחות שניסחנו אותם קודם, שהגמרא הציעה אותם, הן הוכחות של מה שנקרא סברה, כלומר שאני אומרת, בפסוק כתוב עין תחת עין, אבל כשאני מפעילה את הראש המשפטי שלי, אני חייבת להגיד שכנראה כתוב כאן משהו אחר. ההוכחה הזאת היא הוכחה קלאסית לקרא, נכון? כלומר שאני קוראת את המילים של הפסוק, ואני אומרת, נתינה זה כסף, ולכן כי אני נתן בו זה כסף, כנראה שאני תחת עין, זה לא כסף, לא ממון, אלא זה לא ממש, אלא ממון. את ההוכחה הזאת שהיא הוכחה לא משכנעת בעליל בעיניי, הגמרא מקשה עליה, אבל ישר מעמידה אותה על הרגליים, והיא מתקבלת. בואו נראה את שש, ובזה נחתום את הדוגמאות כאן. דבר רבי חייא תנא אמר קרא יד ביד, דבר הניתן מיד ליד. ומה איני הוא ממון? כן, שוב הפסוקים בדברים, זה עוד פרשייה שם, נראה לי בדין זוממים, אבל שם כתוב יד ביד, אז הפשטות זה יד תחת יד. אבל איך, מה כאן דורש רבי חייא? את הפסוק אומר יד ביד, הכוונה היא דבר שניתן מיד ליד, זה לא קשור להיגיון, זה לא קשור לסברה, פשוט פרשנות של הפסוק, פרשנות של הקרא, שאם כתוב יד ביד, הכוונה היא משהו שנותנים מיד ליד, מה מעבירים מיד ליד? מה התקפות של כסף? ישר הגמרא תגיד, רגע, כתוב גם רגל ברגל, אז מה, רגל ברגל זה כדורגל, מה זה? אז היא עונה מה שהיא עונה, אבל שוב, גם ההוכחה השישית הזאת, למרות שהיא נחשבת לא משכנעת, וגם הגמרא כאמור מאתגרת אותה, הגמרא ישר מתאמצת להעמיד אותה על הרגליים ולקבל אותה כנתון, כמקובל. אני אעשה רגע זום אאוט ותבדקו אותי אחר כך, אבל מתוך 10 ההוכחות שהסוגיה מקדישה לשאלה הזאת,
מה יין תחת עין אמר רחמן, האם העין ממש? אפשר לחלק באופן חד משמעי ברור שיש כאן חמש הוכחות שהן הוכחות של סברה, כמו שתי הדוגמאות הראשונות שנתנו כאן, 3-4. כלומר, הוכחות שבאות ואומרות, כשאני מפעילה את הראש המשפטי שלי, אני מבינה שלא יכול להיות שנעשה ענישה של ממש. משפטי, הכוונה לא משפטי אתי, כן? אלא משפטי במובן הפשוט, כמו שהגדרנו את זה, הדגמתי את זה קודם. וההוכחות הן הוכחות לא רעות, ובכל אופן הגמרא מרסקת אותן. וחמש הוכחות הן הוכחות של קרא באופן חד משמעי, וההוכחות, אני חושבת, לא טובות, או פחות משכנעות, ודווקא אותן הגמרא מעמידה על שתי רגליים ומכריעה שהן מתקבלות. עכשיו, זה לא לפי הסדר, אבל מי שאחרי זה תסתכל, אז הכוכביות, כל מקום ששמתי כוכבית ליד זה, וגם אחד ושתיים שהורדתי כדי שלא יצא יותר דפים, אז זה גם הוכחות של קרא. אז כל הכוכביות זה הוכחות של קרא, כל מקום שאין כוכבית בדף זה הוכחות של סברה, וזה ממש אחד לאחד. הוכחות הסברה הן יחסית טובות ולא מתקבלות, והוכחות הקרא הן יחסית לא משכנעות ודווקא כן מתקבלות. מה? לא, אז בסוף אני רוצה לדבר. בשמחה. בסדר. אז מה הגמרא רוצה להגיד לי? עכשיו בוא נתקדם רגע עוד קצת. סופה של הסוגיה, מכאן ב-11, 11 זה כבר לא, זה כבר לא, זה כבר לא הוכחה. תניא רבי אליעזר אומר, עין תחת עין ממש. אחרי שהגמרא 10 הוכחות מביאה לי מכל מיני תקופות של תנאים ואמוראים, לשכנע אותי שהקדוש ברוך הוא, שהמשנה צודקת, כן? שהחובל בחברו חייב לה משום 5 דברים, מביאה המשנה פתאום שולפת שפן מהכובע, ומביאה לנו את רבי אליעזר, שאומר עין תחת עין ממש. עכשיו, מי שמכירה, רבי אליעזר שמותי הוא, רבי אליעזר מבית שמאי, רבי אליעזר הוא, יש על זה ספר, מחקר של, שכחתי מה שמו, שמראה שרבי אליעזר הרבה פעמים הוא מחזיק המסורות הקדומות, כלומר את ההלכה בשלב הקדם בית הלילי שלה. אז האמת שזה לא כל כך מפיל אותי מהכיסא שרבי אליעזר אומר ממש. כלומר שרבי אליעזר הוא יושב יותר קרוב לפשט הפסוקים. אני אומרת בסוגריים, מי שמעניין את הנושא הזה, גם ביוספוס וגם בפילון, ממש אפשר לראות פרשנות פשוטה, וגם תיאור כאילו על פניו של מציאות, בתקופת בית שני שההלכה הייתה עין תחת עין ממש. אז זה לא נכנס עכשיו לסוגיות התפתחות תורה שבעל פה וכולי, אבל רבי אליעזר על פניו הוא חבר של המסורת הזאת, כלומר המסורת שיושבת על פשט הפסוקים, שכאמור יש לה ביטוי גם ביוספוס ובפילון, וגם ברבי אליעזר. אז אחרי שהגמרא, כן, ניסתה לשכנע אותי, שהחובל בחברו חייב עליו משום 5 דברים, וניסתה לשכנע אותי, אבל בואו רגע ננסח מה קרה כאן, ועוד לא מספיק עמדנו על זה, שהאמת שזה לא בהיגיון. האמת שמבחינה הגיונית לא הייתי רוצה לומר את זה. ועוד רגע נחזור לזה. אלא פרשנות הפסוקים, מה אפשר לעשות? בעל כורחי אין לי אלא לקבל, שהקרא לא הסברה. האמת שבהיגיון הייתי רוצה להגיד שעין תחת עין, ממש. אבל הסברה, הקרא, פרשנות הפסוקים, או מסורת התורה, היא זאת שמושכת אותי, דוחפת אותי לבוא ולהגיד שסוף סוף עין תחת עין זה ממש. אז בא רבי אליעזר ואומר, דווקא ממש, אומרת הגמרא, ממש על כדעתך? רבי אליעזר ואית לך יכולה נתנאי? מה, רבי אליעזר לא למד משנה, רבי אליעזר לא למד את כל המקורות התנאים, אבל הוא חולק על כולם? שאני אומרת בסוגריים, כמו שאמרתי קודם, מי שמכיר את רבי אליעזר, לא אמור ליפול מהכיסא כאן. רבי אליעזר, כן, בהרבה מקומות, לית לך יכולה נתנאי, אבל הגמרא כאן מעמידה אותו כאין אופציה כזאת. ואז בוא נשמע מה היא אומרת על זה. אמר רבא, לומר שאין שמין אותו כעבד. בא רבא ומנסה לתרץ את דברי רבי אליעזר. רבי אליעזר לא התכוון להגיד באמת עין תחת עין ממש. כשהוא אמר את המילים עין תחת עין ממש, הוא רק התכוון להגיד, מה הוא התכוון להגיד, אומר לי רבא? הוא התכוון להגיד ששמין את העין, לא שמין אותה כעבד, לא שמתי את המשך המשנה, אבל המשכה של המשנה אומרת, איך נדע כמה שווה עין? אז ניקח אותי לשוק ונשאל כמה חנה שווה בלי עיניים, כמה חנה שווה עם עיניים, הפעם באמצע, זה כמה שאני שווה. אז אומר לנו רבא, מה שההתנגדות העמוקה של רבי אליעזר, זה לא התנגדות להלכה שאומרת זה לא ממש של הממון, אלא ההתנגדות זה לשאלה איך שמין את העין הזאת. לא יכול להיות ששמין אדם כעבד. צריכים לשום אדם כבן חורין. אמר לאביי, אלא כמן, כבן חורין? בן חורין, מעיד לדמי? בא אביי ואומר לרבא, פרשנות מאוד יפה, אבל לא מבין מה אתה רוצה. זאת אומרת, איך שמין כעבד אני מבין. אני הולך לשוק, ואני שואל כמה חנה עולה, אם כמה חנה עולה בלי עין. איך שמין כבן חורין?
איך שומעים את זה? עכשיו, אני רוצה רגע להיעצר פה. כשאביי בא כשהסוגיה בוחרת לחתום בדובדבן שבקצפת, ועוד רגע נראה עוד סיפור קצר, בדברי רבי אליעזר, שאומר עין תחת עין ממש, וכשהיא באה ואומרת, רבי אליעזר, מה אתה מתכוון להגיד? והיא מנסה, הרבה מנסה לתרץ את דברי רבי אליעזר. הוא אומר לי, מה שהטריד את רבי אליעזר, זה שהוא הקשיב לחז"ל, והוא אמר, תשמעו, כשאתם הופכים אדם להיות כדי דמיו, כשאתם הופכים אדם להיות בעל שווי כלכלי, שימו לב שבעצם מה שאתם עושים לו, זה הופכים אותו להיות כוח עבודה. זאת אומרת, איך שמין אדם? שמין אדם בכוח עבודה. ולזה רבי אליעזר מתנגד. אומר לו, אביי, אני מבין אותך, אבל אין דרך אחרת. כן? המשפט הזה אמר לאביי אל הקימן, כבן חורין, בן חורין מעית לדמי, הצעקה הזאת צריכה להצעק בקול הרבה יותר גדול למשנה. כלומר, בא אביי ובעצם צועק למשנה ואומר, אתם קולטים משנה? כשאתם אמרתם עין תחת עין ממון, כלומר, לעין שלי, לרגל שלי, ליד שלי, יש ערך כלכלי, מה שעשיתם זה הגדרתם שמה שאני זה כוח עבודה. כי לבן חורין, לית לדמי, אי אפשר להעריך את החירות, את החופש, את המלאות והאושר של החיים בשווי כלכלי. זה פשוט לא קיים. כלומר, מה שרבי אליעזר כאן צועק ורבא מנסה לתרץ אותו, כן, התירוץ של רבא עוזר לנו להבין את הביקורת הסמויה, אני חושבת, ביקורת זה קצת מילה חריפה, אני אדן את זה עוד שנייה, שבעצם מלווה את כל סוגיית הפתיחה. אני אקפוץ את שורה אחת, אלא אמר הרב אשי, זה גם מעניין מאוד, יש כאן תוספות חשוב, אבל אני רוצה לקפוץ את הסיפור. ישר ישר אחרי זה מופיע סיפור, שלומדות בבקמה צריכות לשאול את עצמם, למה הסיפור הזה נמצא פה? הסיפור הזה צריך להיות בתוך אחד מהפרקים הראשונים של מסכת בבקמה. מה הסיפור? הוא חמרה דקתה ידה דיינוקה. כן, אז זה היה איזשהו חמור, שקתה יד של ינוקה, של איזשהו ילד. עתה לקמי דרב פאפה בר שמואל. אמר להו, זילו שום לארבעה דברים. אומר רב פאפה בר שמואל, תנו לו ארבעה דברים. איזה דברים? נזק אי אפשר לדון בבבל, תכף נראה, כי זה כנס, אז צריך לשבת בושת וריפוי. אמר לרב, ואנן חמישה. רגע, אבל יש חמישה דברים במשנה, נכון? שום חמישה דברים. אמר לה, לבר מנזק קאמינה. למה? כי כמו שאמרתי קודם, קדמתי כבר, נזק זה כנס, כנס אי אפשר לדון בבבל, זה הסוגיה הבאה בפרק, ולכן שום לארבעה דברים. כלומר, צער, ריפוי, שבת ובושת. קופץ אביי ואומר, רגע, לא הבנתי. אמר לי, אביי, והיה חמור הוא. וחמור אינו משלם על הנזק. התבלבלת. אתה דן את הסיפור של חמור שקטע יד של תינוק, כאילו יש כאן אדם שקטע יד של תינוק. זה לא אדם, זה חמור. מה קורה פה? וחמור, יש רק נזק. אין צער, שבת, בושת וריפוי. זה חידוש של פרק החובל. וחמור אינו משלם על הנזק. אומר לו, פאפה, צודק, התבלבלתי. זילו שום מול הנזקה. והיה כעבד אביי למשמי. טוב, אז צריך לשום אותו כאבת, כמו שאמרנו, איך שמין את הנזק, נלך לשוק ונשאר כמה התינוק הזה עולה, בלי יד לקחו לו, עם יד. אמר לו, זילו שאינו כאבת, נכון, תשום אותו כאבת. קופץ האבא של התינוק ואומר, אמר לו, אבו ידי ינוקה, לא באינה דזילה בי מילתא. אני לא מוכן שיקחו את הילד שלי לשוק ויהפכו אותו להיות כוח עבודה, אפילו עם פעם שלו שומה, וישאלו כמה ילד שלי שווה עם יד, כמה ילד שלי שווה בלי יד, לא מוכן. אמרו לי, ואקה מחייבתי לינוקה, אבא יקר, יפה מאוד, שאתה לא מוכן, בסוף אתה מפסיד את הילד שלך כסף. זה הדרך היחידה שלו לקבל את הכסף שלו. אומר לו, עם האבא, לכי גדיל מפייסן עלי מדידי. אל תדאגו, אני מבטיח לשלם לילד הזה מהכסף שלי, אבל העיקר אני לא מוכן שישומו את הילד שלי בשוק כעבד. כאן נגמרת סוגיית הפתיחה. עכשיו, אם רגע אני מסתכלת על הסיפה של סוגיית הפתיחה, כלומר, על כל הסיפור הזה מרבי אליעזר, אפשר לשמוע כאן בצורה, אני חושבת, מאוד מאוד חריפה בעיניי. אולי אני קצת מגזימה. אפשר, אני חושבת, להקשיב כאן לביקורת סמויה מאוד מאוד נוקבת, שבה נגמרת סוגיית הפתיחה, שבה, כן, ההלכה הסבירה לי שעין תחת עין זה ממון ולא ממש. כי באה הסוגיה ואומרת לי כאן שלושה דברים, אני חושבת. דבר ראשון, היא מסיימת אולי ארבעה דברים. רבי אליעזר אומר עין תחת עין ממש. האמת, שזה מה שמגיע לאדם שמוציא עיניים. בא רבא ואומר, בוא נתרץ את דברי רבי אליעזר ונגיד כל מה שהוא התכוון להגיד, שיש לו ביקורת ששמין אותו כעבד. נכון, זה בדיוק הביקורת שיש לסוגיה ביחס לעצמה, כן? שכשהופכים אדם להיות שומה כלכלית, הפכנו אותו להיות כעבד. וכבן חורין, אומר רבי, אין אפשרות, אי אפשר להעריך. כאילו הדרך היחידה, אם אני באמת מתייחס לבן חורין, מה שאני צריכה, כלומר, לאושר ומלאות החיים, אז אני צריכה להוציא עין, אני לא אפוך את זה להיות שווה כזה, זה פשוט לא אופציה, אין דבר כזה. אחר כך מגיע הסיפור הזה, שאומר לי בעצם, כאילו אם אני אנסה לנסח למה הסיפור הזה נמצא כאן, הסיפור הזה לא צריך להיות פה, צריך להיות בנזקי שור, כן? זה
חמור שקטע יד של ינוקה. נדמה לי שהגמרא כאן רוצה לומר, כשהפכתם את הממש להיות ממון, כשהפכתם את האדם להיות שווה כסף, בעצם מה שעשיתם זה שוויתם בין אדם שפוגע באדם לבין שור שפוגע באדם או חמור שפוגע באדם, זה אותו דבר. כלומר, כמו שלחמור לא נבוא בתביעות מוסריות, אלא רק נגיד תשלם את, תשלם את, את הנזק, אותו דבר גם לאדם. לאדם יש אחריות מוסרית, הוצא את העין, אז הוא מוציא לך את העין. האמת שזה מה שמגיע לך. כי לך יש אחריות מוסרית, והוצא את העין שהיא חיים עשירים ומלאים שקטעת. והבלבול הזה של רב פאפה, שדן את הסיפור הזה כאדם המאזיק, אבל פתאום הוא מבין שזה חמור המאזיק, מספר לי שבעצם משהו במהלך הזה של הגמרא, של המשנה, כן? שהפך את העין תחת עין להיות, להיות ממון, בעצם הפך, כאילו ננסח את זה ככה, שמנו את פרק החובל בתוך מסכת בבא קמא, שהאמת שהיה יותר מתאים שזה יהיה בתוך מסכת סנהדרין, או בתוך מסכת מכות, זה לא חלק מנזקי ממון, מה זה עושה פה בכלל? כן? מין גנב שגונב ממון, פרק שביעי ותשיעי בסדר, אבל אדם שמוציא עין, זה לא שייך למסכת בבא קמא, זה שייך למסכת אחרת. כן? זה לא פה, זה דיני רוצח, כן? זה רוצח קטן, זה מה שזה. אז במסכת סנהדרין צריך לשים את פרק החובל. וסוף הפרשייה, כן, שבא אבא ואומר, אני לא מוכן שתפעילו את התהליך הזה של השומה. כיוון שתהליך השומה הזה בעצם מבייש את הילד שלי, זה כבר ממש סתירת לכי למשנה, כן? שבאה ואומרת, חובל בחבר חלב משום חמישה דברים, תודה רבה. לא רוצה את הכסף ולא רוצה שום דבר, רק תעזבו את הילד שלי ואל תתייחסו אליו כאל כוח עבודה, אל תשומו אותו כעבד. עכשיו, אם רגע נחזור למהלך שיש לנו כאן, אז נראה לי שבעצם זה כבר מתחיל מההתחלה, כן? המקום שבו חמשת הוכחות הסברה נדחות, יש כאן אמירה פנימית של הסוגיה שבאה ואומרת, בסברה, בהיגיון, בחשיבה משפטית או מוסרית, אז יותר היה נוח לי אולי עם מה שהתורה אמרה, שעין תחת עין ממש. או ננסח את זה, שלאדם אין ערך כלכלי. אין דבר כזה, אדם הוא לא עבודה, אדם הוא לא... אין תדי דמים לאדם, אדם הוא עולם ומלואו. כן, כל אדם, כל העולם שלנו התחיל מאדם אחד, כן, אדם הראשון, אז כל אדם, כל דמי זריותיו צועקים מהאדמה. וגם האדם באשר הוא, עוד לפני הילדים שלו, הוא עולם ומלואו. איך אפשר בכלל להעריך את זה בכסף? מה זה בכלל צורת החשיבה הזאת? עכשיו, כמובן, לא נראה כאן, כן, אבל אחד העם מנסה לקוצו של יהוד, מי שמכיר, זה טקסט מפורסם, אבל להסביר שהאמת שיש בזה גם היגיון, יש בזה גם תיקון מוסרי. תיקון מוסרי, כיוון שכשהוציאו לי עין, אז אם יוציאו גם לך עין, מה אני ארוויח מזה? אם לפחות חשבון הבנק שלי יתמלא, אני יכולה עכשיו ללכת לשלם את זה במקולת, אז יש בזה גם עדינות מוסרית במהפך הזה, כן? אז אני לא עומדת כרגע על, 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 על לראות ביחד או לחשוב ביחד מה העדינות המוסרית שיש בתיקון הזה, אבל בוודאי שהיא גם קיימת. אבל כרגע דווקא אני יותר רוצה לצעוק את הצעקה, שבאה לומר, יש משהו במהלך של הגמרא, וזה מתחיל מהזעקה הראשונה, המאי, עין תחת עין אמר רחמנה, אין העין ממש, שאני חושבת שהשאלה היא לא שאלה פרשנית רק, איך יכול להיות בתורה כתוב ממש, ובמשנה כתוב ממון, אלא השאלה היא שאלה אתית, מוסרית, שבאה ואומרת, בסברה, לא הייתי רוצה להגיד ככה, בסברה, לא הייתי רוצה לחשוב, שלאדם יש ערך כלכלי, ולכן כל הוכחות הסברה, למרות שהן טובות יותר, נדחות, ולכן הסוגיה גומרת את הדובדבן שבקצפת עם רבי אליעזר, שמחזיר אותי לאפשרות שאולי ממש, לכן הסוגיה מטרטת את רבי אליעזר כבא להגיד, הוא רק הפריע לו שאתם הופכים את האדם להיות עבד, אבל הוא אומר לו, הבעיה, צריך לדון אותו כבן חורין? לכן הסוגיה מספרת את הסיפור על אותו חמור, ואומרת, כשהפכת את הממש להיות ממון, בעצם התייחסת למזיק, כמו אל בעל חיים, שאין לו אחריות מוסרית, והתייחסת לעין של האדם, כמו אל כוח עבודה, ולא כמו אל מה שהאדם, האדמיות, האנושיות באשר היא מייצרת. וככה גם החוסר הסכמה של האבא לשום את הבן שלו, שזה הקצה של סוגיית הפתיחה, שאומר תודה רבה. לא רוצה את המשנה, לא רוצה את הכסף, לא רוצה שום דבר. רק רוצה שתעזבו את הילד שלי ותשאירו לו להיות בן חורין. אמנם בלי יד, אבל הוא לא יחווה את עצמו רק ככוח עבודה. אז אני חושבת שהשאלות האלה שאנחנו שואלים אותם היום גם בציבוריות הישראלית על בסוגיית פדיון שבויים והשאלה של אז ההחלטות המדיניות והצבאיות, בוודאי אין לי יד ורגל בהם, אבל להזכיר לעצמנו שאגבי מה שהמשנה אמרה, שאין פודים את השבויים יותר מכדי דמיהם, ועל גבי השאלות הנוקבות והקשות מאוד מאוד מאוד,
מקבלי החלטות צריכים לקבל, וצריך להתפלל שהם יקבלו החלטות טובות ונכונות ומצמיחות. עדיין ההבנה הזאת שלאדם אי אפשר ללמוד את זה בשום דרך שהיא. מה צריך לעשות עם זה, אני לא אמרתי, כן? אבל אין לזה אומדן כלכלי. וההבנה שיש עכשיו 134 אנשים שנמצאים אי שם בעזה, וכל אחד מהאנשים האלה אין לו ערך, אין לו כדי דמיו, הוא עולם ומלואו. ומה שהיה ראוי לעשות למי שלקח אותם, זה ממש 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 ממש, אני חושבת שזה תובנה מוסרית, שדווקא בעולם העדין והפרווה והצמחוני שלנו, אז משהו להזכיר מהממש הזה, יש בו זעקה מוסרית, אני חושבת, לא, גם כן נוקבת וחשובה. ככה אני מנצלת את הסיום של בבא קמא כדי לזעוק את הזעקה הזאת ולתזכר את עצמנו שאדם אין לו דמים, לא לחיים של אדם ולא לשום איבר באדם, וזה מה שזה סוגיית הפתיחה זועקת. ושוב, הלכה למעשה החובל בחברו חייב משום חמישה דברים, והלכה למעשה אין פודים את השבויים יותר מכפי דמיהם, והלכה למעשה ממשלת ישראל תכריע בשאלות האלה בעזרת השם בצורה טובה, אבל זה לא אמור לצמצם או להקטין אצלנו את הכאב, את התפילה, את הזעקה ואת ההבנה שלאדם אין דמים, אין לו ערך באשר אין לו ערך. זהו, עד פה. תודה רבה לרבנית חנה. מה? בסוף. טוב, אנחנו לשלב הבא של הסיום. יש לנו עוד שני חלקים. אנחנו נשמע עכשיו מנורית ממריה, שהיא אחת מהלומדות דף היומי, שיש המון היום. אולי זו הזדמנות גם להגיד שרבנית חמוטל שובל הצטרפה לצוות של הדרן, גאה בזה, והיא התחילה, הפרויקט הראשון היה מגלות את מגילה, אם שמעתם על זה, ויש יותר מ-1,300 לומדות שהצטרפו ליוזמה, וגם הרבה צעירות, זה היה בעצם המטרה, לעודד גם צעירות להיכנס לעולם הלימוד, ומה שאני חושבת שכולנו חווים בשנים האחרונות, שנשים הצטרפו לזה, ועם זה אני מקדים את הנורית, שכל אחד מביאה הפרספקטיבה שלה והחיים שלה לתוך הלימוד, ומה שנחמד שאנחנו בסוף בבא קמא עם כל העניין הפן של המערכת המשפטית, ונורית באה עם כובע שלה כעורכת דין, ומה שהיא אמרה לי כשדיברנו בטלפון על כמה היא הפתיעה אותה, כמה שונה החוק הישראלי מהחוק בבבא קמא. אז עם זה אנחנו נשמע כמה דקות מנורית, ועם זה אנחנו נסיים עם כמה תפילות לחיילים, לפצועים ולשבויים. נחזור לנשום אחרי מה שדיברת, אוקיי? באמת, כשהתחלתי ללמוד את בבא קמא, אני מבינה שאני חריגה בזה, כי דיברתי עם חברים שלומדים וכולם הצטנעו את זה מהרגע הראשון, מאוד נהניתי. אמרתי לעצמי, נזיקים אני מכירה. אמנם זה לא ההתמחות שלי, אבל אני מכירה. זה משפט פרטי. זה לא כמו המסכות שהיו יבמות וחול המועד וכל הדברים שהם רק של תורה. זה משהו שאני מכירה, אני למדתי אותו. וחשבתי שזה יהיה עוד, ומה יש בנזיקין שאנחנו מכירים מהמשפט האזרחי שלנו? קודם כל שזה שייך למשפט הפרטי, המדינה עוזרת לשני אנשים לסדר ביניהם את העניינים, היא לא כופה, זאת אומרת, אם יש לכם פה בעיה, אני באה רק לשפוט ביניכם, ויש מזיק וניזוק, והמטרה שלנו כחברה זה להחזיר את הניזוק למצבו כמה שפחות, להחזיר אותו למצב אפס, זאת אומרת, נגרע מצבך, בוא נחזיר אותך לאיפה שהיית קודם, לשם אנחנו שואפים. ואז אנחנו מתחילים ללמוד, ואני מגלה שהכנסות בנזיקין הם לא, זה לא המטרה שלהם. זאת אומרת, אכן משלמים לניזוק, אבל זה לא לשם זה הולך. וראיתי כמה דוגמאות שזה באמת בכלל לא היה לשם. לדוגמה, היה את הכלל של קימלה בדרה במיני, שזה לא פעם ראשונה שנפגשנו בזה, אבל פעם שעברה כשלמדנו את זה, זה פחות עצבן אותי. עכשיו כאילו אמרתי, מה זה עוזר? בן אדם מקבל עונש חמור ועונש פחות חמור, אז הוא מבטרים לו על העונש הפחות חמור כי יש לו עונש חמור. מה זה עוזר לניזוק? עכשיו מוציאים אותו להורג, שעות כוח, מחיאות כפיים. שקל אני לא מקבל מזה. איפה זה מקדם אותי בחיים? אני לא רוצה להעניש אותו, אני רוצה
לחזור, מנעת ממני משהו, תחזיר לי את מה שלקחת לי. זה דוגמה שהיא, סליחה, שממש כאילו, הגמרא בכלל לא מתעסקת בשאלה איך אנחנו מחזירים את הבן אדם למה שהוא היה. אני לא יודעת מה המטרה, למה קימלי בדרבה מיניהו, למה זה עובד ככה, אבל כמו מטרתם של כל הגמרא, מן הסתם זה משהו מצדק אלוקי, זה לא משהו שקשור לבן אדם, זה בעצם לא משפט פרטי. אז התחלתי להרהר שאולי בעצם אין דבר כזה משפט פרטי. אין דבר כזה שזה בין שניכם, אני לא, אין לי דעה, אני רק עוזר לכם לטפות. לא, לא, יש לנו דעה על כל דבר. ויכול להיות שבעצם, אם במשפט האזרחי, ברגע שנגרם נזק, נולדה העילה. מעכשיו, יש פה חוב, נולד חוב. אני פגעתי בך, נולד לי חוב. וכאילו מהתיאור בגמרא זה נראה שהחוב בכלל לא נולד בנזק, החוב נולד בבית דין. בית דין מחליט אם נולד חוב או לא. זאת אומרת, זה לא שהמציאות קבעה, כאילו אני בתור עורכת דין, ברגע שקרה נזק, נזק פח בפח במכוניות. זהו, קרה נזק, עכשיו זה קרה, עכשיו אתה כבר חייב כסף. ופה לא עכשיו אתה חייב כסף, בוא נראה איזה עוד אנשים יש לך, בוא נראה מה עוד אנחנו עושים איתך, ואז נחליט אם אתה חייב כסף או לא. עוד דוגמה נוספת זה מודה בקנס פטור מן הקנס, שזה גם, למה? אתה מודה בקנס, ישר כל... זה כאילו, המטרה שלנו היא לחסוך זמן שיפוט של בית דין, אני לא יודעת, כאילו, לא, לא יודעת מה המטרה, אבל זה לא מטרה שאני מזהה אותה מהעולם שלי. מה זה עוזר? הוא פגע בי, עכשיו הוא הודה בכנס, יש לו כוח, פטור מן הכנס, יופי, תודה רבה. זה שוב חוזר לזה שהכנס הוא לא זכות שהנפגע קונה לעצמו ברגע שנוצר לו הנזק, הנפגע הוא בכלל לא הנושא שלנו. היו עוד דוגמאות כאלה. לדוגמה, אחד ההסברים על זה שעל גניבת שה משלמים פחות מאשר על גניבת שור, כי היה לך קשה לגנוב את השה. אז אתה גנב טיפש, איך זה קשור אליי, איפה זה מקדם אותי, אז אתה מקבל רק ארבע, כי אתה גנב טיפש. לא, אני גנבו לי, מה זה משנה לי אם גנבו לי שור עושה. היה עוד דוגמה שהייתה קצת קשה, זה מי שאונס גדותית, ואז הם מתלבטים שם למי להביא את הקנס, אם להביא לעניים, ואז הם אמרו לו, לא נביא לעניים, למה לא נביא לעניים את הקנס? כי הם לא ידרשו את הכסף. והנאנסת תדרוש את הכסף. זאת אומרת, גם כשהיא, בסוף כשהיא מקבלת את הכסף, זה לא בגלל שאנחנו רוצים להחזיר אותה לאיפה שהיא הייתה, אלא פשוט זה יותר נוח לנו, היא עובדת אצלנו. היא שליחת בית משפט יותר יעילה. היא תעשה את העבודה, היא תדרוש את הקנס. זה שוב חזר לזה שהבית דין הוא הנושא, המימוש של הערכים שלו הם הנושא, והנפגעים לפעמים יקבלו את הכסף, ולפעמים לא, תלוי איך זה משרת אותם. זהו, לסיכום, אני מבינה שאני מאלה שנהנו. אני רוצה להגיד שאני מאלה שנהנו מאוד מהמסכת, אומנם היא הייתה כולה במלחמה, אבל דווקא אם יש משהו שבמלחמה שמחזיק אותי, זה לחזור לבית מדרש, לחזור להם. היינו פה לפני 2000 שנה, נהיה פה עוד 2000 שנה, קצת פרופורציות, קצת ענווה. זהו, תודה רבה. תודה רבה, אלי. תודה לכל הלומדות, ויש כוח לכולם. אנחנו נסיים את הערב עם כמה תפילות. אנחנו נמצאות אצלנו כבר להגיד את התפילות. ואני אקח את ההזדמנות רק להגיד שיש לנו סימניות. אם טרם קיבלתם את הסימניות, אז אני אראה לכם. אז אם אין לכם כאלה בבית, אז כדאי להזמין, הכל בחינם, ואנחנו נשלח אליכם הביתה. אז יש אחד לבב המציע, יש גם לשאר כל המסכתות של של סדר נזיקין. אז הכל אפשר למצוא באתר שלנו מחר בבוקר. ובדף הבא במציע, אז יש הזמנה להזמין, אז כולם הזמנות, ויש זום ב-6:20 בבוקר, למי שרוצה, יש כמה שמפעם הייתה מגיעה. כן, יש כמה משוגעות שבאמת מגיעות כל בוקר, מהשבוע שפעמי לא יכולתי ללמד בבוקר. אז טוב לחזור, וטוב לראות את כולכם, ותודה שהגעתם ונסיים עם התפילה. שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, ויברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, מן הים הגדול עד לבוא הערבה, בכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה. מכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שוננו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה, ובעטרת ניצחון,
ויקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם להילחם בכם עם אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן. יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתשלח מהרה רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף לכל הפצועים במערכה. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, להחלימם ולרפאותם ולהחזיקם ולהחיותם. ישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים לכל איבריהם ולכל גידיהם בתוך שאר חולי ישראל, רפואת הנפש ורפואת הגוף. אשתה בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. יהי רצון לפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתחזק ותשמור ותנצור את אחינו בית ישראל, השבויים והשבויות, בעבור שאנו מתפללים בעבורם. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, ישמרם מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה. וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, יוציאם מחושך וצל מוות, וישיבם מהרה לחיק משפחתיהם, ונאמר אמן. ויקוים בהם מקרא שכתוב, דעי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה, ונאמר אמן. אמן. תודה רבה לכולם, תודה על ההשתתפות. ותודה על הלימוד היומיומי, זה באמת, כמו שנורית אמרה, זה מחזק אותי, זה מחזק, אני מניחה את כולם, שיש לנו משהו קבוע כל יום, ואין לנו סדר, וכמו שאמרה נורית, את הפרופורציה, אז תודה. מזל טוב. מזל טוב. אני. כן, אתם יכולים לפתוח את המיקרופונים מי שרוצה להגיד משהו. I did it. Did more. Mazal tov.